סקירה על מקרר היטאצ'י, הדגם זה RV660, מקרר עם שתי דלתות, מקפיא למעלה, מבחינת המידות, רוחב 85.5, הגובה שלו זה 1.84 מטר, ועומק כולל הדלת הוא 74. נפח אחסון 600 ליטר, הוא מגיע בנרוסטה, לבן או נרוסטה מושחרת, פה כרגע איתנו זה הנרוסטה. בואו נדבר עליו קצת. זה המקרר של ההיטאצ'י, המקרר מגיע עם 4 מדפים, ששלושה מהם זה מדפים מודולריים, עם 2 מגירות לירקות ופירות. פיצ'ר נוסף שאני מאוד אוהב במקרר הזה, על המגירה הראשונה של הפירות והירקות, אפשר לכוון את הטמפרטורה. כלומר, אם יש לכם עכשיו גבינות, חמה, מרגרינה וכו', אני פשוט שם על דיירי, ואז זה מעלה אחת. אם אני רוצה לשמש את זה כפירות וירקות, אני פשוט עובר את זה לווג'טבל, וזה אוטומטי ל5 מעלות. נוסף, יש לכם פה עומק מאוד מאוד גדול של המדפים ליד הדלת, ביצים, פלסטיקה שהיא מאוד מאוד חזקה, והיא לא שברירית, אפשר לשים עליה דברים מאוד כבדים. זה המקפיא של ההיטאצ'י, אפשר לראות שתא הקפאה מאוד מאוד גדול, הוא מגיע עם 2 מגירות, זכוכית אחת שהיא מחוסנת, יש לנו פה גם מתקן קרח שהוא חצי אוטומטי, על ידי מילוי מים במיכל, תוך כמה שעות מצטבר פה קרח ומסובבים, ונופל פה קוביות קרח, וכמובן הוא גם הוא נייד, אפשר להוציא אותו או להזיז אותו למקום אחר. פה שליטה על הטמפרטורה, אפשר ללחוץ פה והטמפרטורה עולה יורדת, המלצה שלנו תמיד להשאיר אותו על הקו של האמצע, יש פה הקפאה מהירה, חיסכון באנרגיה, או לחיצה ארוכה של 5 שניות, ואז כל הצג ננעל. עכשיו כרגע כל הצג ננעל. נחזיר חזרה, לוחצים ברוורס, אותו דבר, וזה חזר לקדמותו. ולכל מי ששומר, המקרר מגיע עם מפסק אורות לשבת.